שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטוני דינג דונג, דינג דינג דונג, זה צלצול של טלפון, דינג דינג דונג. שנייה רגע. הלו? כן, זה אבא קריר. תוכיח שאתה המנהל של יוטיוב. או, נעים מאוד, כן. אוקיי. טוב, אפשר להעלות סרטון אחרון אבל? אוקיי, בסדר. טוב, תודה. ביי. זה היה מנהל של היוטיוב, הוא אמר לי שאני מעלה יותר מדי סרטונים ושאני צריך להפסיק עם זה. אז שאלתי אם מותר להעלות סרטון אחרון, והוא אמר כן, אחרון וזהו. אז זה הסרטון האחרון, מצטער.